היי בנות, הלקוחה שלי חזרה למילוי, והאמת שהעליתי את העבודה הזאת, אבל בערוץ הוולוגים, כי זה היה ככה בחטף, לפעמים אין לי זמן לצלם ביסודיות ככה מההתחלה ועד הסוף, אז אנחנו כבר מתחילות בסרטון חדש בערוץ המקצועי. אין לי מושג מה אנחנו עושות היום, אבל בטח משהו יפה, ואני הולכת לשתף אתכן. אז יאללה, בואו נתחיל. לשחק עם זה. איזה כיף, ציפורניים. למה אתם בדממה? אנחנו עמומות ממה שאת עושה. מה את אומרת? הריכוז שלך, שאת עושה את זה, זה מדהים. וואי, זה יפה. תראי זה יפה, זה עם התווים. הפרחים שרים, בנות. הפרחים שרים, אולי זה סימן שגם אני אשיר? לא, ממש לא. למה? למה? עד עכשיו היית נורמלית. היית מרוכזת ואת עושה יפה. למה לקלקל עם השירה? אני בכלל לא יענה לך. בכלל אני לא יענה לך.
את עדיין לא רשמת אותי לאקס פקטור, וזה כבר מאוחר. אני מרחמת עליהם. בסדר. חסים. עכשיו נשים את זה, את זה, את זה, את זה, את זה, את זה. ונערבב, אנחנו מבשלות. נערבב את התבשיל וניקח עינייך חומות. איך זה ממשיך? לא משנה. מיטל, את מכירה את ההמשך? עינייך חומות, תינה נינה נה נה נה. שקט. את לא שרה שאת רואה את התבשיל הזה? תקשיבי, מיטל, אני יכולה לשבת במטבח ולעשות אורז ולהתעצבן, ואני יכולה לשבת ככה 3 שעות, 5 שעות, ואני נהנית מכל שנייה. איך את מסבירה את זה? איך אין, אי אפשר להסביר את זה, אי אפשר להסביר את ההתמכרות לציפורניים. פשוט אי אפשר, אי אפשר להסביר את זה. טוב, בוא נראה אם הן מוכנות. זה כל כך עדין. איזה כיף, זה מוכן בלי שהמים מבעבעים. טוענת? אפשר לבשל בלי שזה רותח. עינייך חומות, איזה בסה שאני לא זוכרת את ההמשך של השירים. וואי, נראה לי שעשיתי פה סלט, אני מקווה שלא. בואו נפריד אותם. אני לפעמים שוכחת שיש מדבקות, וזה כזה כיף שאפשר לשחק. לא לזוז. את יודעת שאם יש לקוחה שיושבת ויש לה פתאום שיחה, לא לענות, לא לענות, לא לזוז. פעם לא הייתי עושה את זה. יכולה להביא לי את היד הזאת. פעם הייתי מתביישת להגיד ללקוחה. אבל זה חשוב. איי, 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 לא רואים אותה כזה. את רואה? זה חיוור. לא, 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 אני לא רוצה אותם. לא רואים אותם טוב. איפה השני? שאמרת שהוא מוגזר מדי. הוורודים? כן. רגע. הסגולים דווקא. אני הייתי נשארת בקו הזה. סגול? כי זה מהמם. זה לא... אבל אם הכל יהיה סגול, לא, אפשר להוסיף פרפרים באצבע. מבינה מה נעשה? נשים פה באצבע הזאת פרחים, ונשים פה עוד פעם פרפרים. מיטל לא רוצה להצטלם, ואתן לא מבינות כמה היא יפה. כאילו, אי אפשר שהיא לא תהיה יפה. בלונדינית עם עיניים כחולות, אתן מבינות? אין כאן משהו לא יפה. והיא כזאת יפה, כזאת יפה וכזאת צנועה. והיא יודעת איפור.
והיא לא מתאפרת, בשיט, היא לא שמה כלום. אני, אם אני אצא מהבית כמוך, אלוהים ישמור. אלוהים ישמור. אני צריכה את השכבות של המייקאפ, של הכל. אצלך חבל על הזמן. יש מדבקות מעצבנות, אתן רואות, שיש את השקף הזה, שהוא פשוט מיותר, אני לא צריכה להדביק אותו, ויש כאלו שאתן מוציאות את הפרח וישר שמות. ככה. הנה, כמו זאתי. תראו איזה כיף, לא צריך לגזור ולא צריך כלום. יופי, לזה נעשה משהו אחר, את יכולה להכניס? ולהביא לי את היד השנייה. יופי. עינייך חומות. אם מתי הייתה פה, הייתה משלימה לי את השיר. ענת, את לא זוכרת את את ההמשך? אני משתדלת לא לזכור אותו, כי זה ייתן לך עוד אמביציה להמשיך. אל תהיי כזאת, תגידי, נו, בא לי לשיר. תגידי, אחרי עיניים החומות. אני ממש לא יודעת. יו, בנות, חבל שזה לא בשידור חי, בטוח הייתם עוזרות לי. בטוח הייתם עוזרות לי. יופי, רגע, והגודל. עינייך חומות. נו, איך ההמשך? ספסה. ענת, תפתחי את היוטיוב, תגידי לי מה ההמשך. אני עכשיו, אני לא יודעת, באובססיה על השיר הזה. אוקיי. איך זה הולך? איך אני אשמיע לך? תינה, נינה, את החלומות. הנה, את החלומות, כן. זהו, צריך להיות המשך לזה. לחלומות? עינייך חומות, משהו עם חלומות. את יודעת איזה חלומות יש עכשיו? אני לא רוצה. חלומות של כולם, שהן אומרות, תעשי טובה, תפסיקי לך. זה לא נכון. הן אומרות לי שאני אמשיך לדבר. חיי חלי, יכולה לשים. החלום של כולם שתפסיקי לשיר עכשיו. אז הנה, את יודעת מה? כן, הנה. נעשה באצבע. פה נעשה אחד בהיר. את רואה? אחד בהיר. ועוד אחד בהיר, וניקח תווים את הארוכים יותר. ואת אלו. הנה. תראי לי מה עשיתי לך, איזה תווים. את זה עשיתי לך. לא, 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 אני אשנה. אני אקח את זה. כן? מה אתם אומרות? חכים, יאללה. אולי זה. או זה. אני מתלבטת. את זה עשיתי לה. יו, מה אתם הייתם עושות, בנות? את זה או את זה? זה... לא תקלידים. לא תקלידים? לא, לא, לא. לא, הנה, את זה אני אעשה. עינייך חומות. איך זה הולך? מיטל, מה את צוחקת? את לא מבינה איך אני שרה יפה. מיטל, כרגע משתדלת לא להעיר לך. אף אחד לא שאל אותך, ענת. הנה, אני מכניסה את זה. היא תפוסה עם שתי הידיים. את תצאי תכניסי. ואין לה ברירה. בסדר. אבל הצופות יש ברירה. בסדר. אז הצופות, לפני שהן מקבות את הסרטון, יו, איזה פדיחות, אני באמת מקווה שאף אחד לא משתיקה אותי ורק צופה בזה. יו, הייתי מתה, הייתי מתה. אני ישר הייתי עושה השטק. ענת, אף אחד לא שאל אותך. תשובה שלך יודעים מראש. השטק וזהו. בסדר, השטק. הלוואי במציאות הייתי יכולה לעשות לך השטק. ענת, את רואה איזה יופי אני מבשלת? כן. את רואה איזה יופי? ממש, לא צריך בכלל יהיה להרתיח את המים פה. שום דבר, כלום. טיק טק הבישול. קלי קלות. יאללה, אין לי סבלנות גם לזה כאילו שזה יתבשל. אני רק שומעת בישולים אני מתה. אבל כשיש ילדים אין ברירה. זהו, בוא נראה, אני מקווה שזה מוכן. מיטל, שתביא את היד הזאת. להנמיך בדיוק. וואי, איזה יפה זה. טוב, בנות, אכלו לי בהצלחה, זו רצועה מאוד מאוד ארוכה. אכלו לי בהצלחה. אני חושבת שבעצם שאני לא אסתכן. אני אגזור את זה. אני רואה את הסימן, זה כבר הציפורן השני. מה? כאילו, תחתך לחצי, אני חותכת יותר מחצי. זהו.
יו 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 יו. מעולה. יופי. עכשיו פרפר. מושלם. יפה. תוכל לשים. ונלך לשני. וואי, איזה עדינות הם. דקות מאוד. אבל זה כל היופי, בגלל שהם דקות, אז זה מצוין. כל מה שעווה יותר, לא טוב לציפון, שישרוד יותר זמן. תביא לי את היד הזאת. רגע, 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 תרים לי אותה טיפה. שימו כל כזה התוכרה. מאוד נהניתי לעשות את העבודה. מיטל, את אוהבת? אפילו הקול שלה עדין ושקט. עדין ושקט. מיטל, תצעקי, תדברי. וואי, אני אהבתי. אהבתי מאוד. עטבים עם פרחים, זה ממש ממש יפה. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, ואם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תעשו לו לייק, ונתראה בסרטון הבא. איזה שיר! זה ציפורניים! איזה ציפורניים!